על הכבש, על המזבח, למערכה. מי שזכה באיברים, מעלה את האיברים מן הכבש למזבח, ומסיר את גיד הנשה, ומשליחו על גבי הדשן שבאמצע המזבח, ומברך וזורק. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו בקדושתו של אהרון וציוונו על ההכתרה. שימו לב שדרך הנחת האיברים לא מניחים, אלא זורקים אותם. הכהן עומד מהכבש וזורק אותם על המערכה. לאחר הקרבת התמיד הייתה ברכת הכהנים, ולאחר מכן ניסוך היין ושירת הלוויים. אם יש פה לוויים שרוצים להשתתף בשירת הלוויים, שיגשו ליד המוזיקה, שם זה מקום ללוויים. הכהנים עומדים על מעלות האולם, על המדרגות שהיו באולם, ומשם מקטיר הקטורת ומדשן המזבח הפנימי יוצאים מההיכל, וכשמגיעים בין האולם ולמזבח, נטל אחד את המגרפה והוזרקה בין האולם למזבח. היה לה קול גדול, קול מאוד מרעיש, ככה שהכהן השומע את קולה היה יודע שאחיו הכהנים נכנסים להשתחוות, והוא רץ ובא. ולוי השומע את קולה היה יודע שאחיו הלוויים נכנסים לשיר, והוא רץ ובא. זה היה הסימן, הקול הזה של המגרפה, לבוא לברך את ברכת הכהנים, לעמוד על המעלות, וללוויים ללכת לשיר, להתכונן לשיר את שירת היום. על מעלות האולם בצד דרום של שער הכהנים עומדים החמישה. יש חמישה כהנים ויש בידם חמישה כלים. התני ביד אחת, הכוז ביד אחת, המחתה ביד אחת, והבזח ביד אחת, וכף וכיסויה ביד אחת. הכהנים שעל מעלות העולם מברכים ברכת כהנים, שימו לב, ברצף אחד, לא עוצרים אחרי הפסוקים כמו בבית כנסת. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונקה יישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום. אמן. זו ברכת כהנים אמיתית, את זה עושים גם בזמן הזה. תזכו כולם להתברך בברכת הכהנים. שבחי ירושלים את אדוני הללי אלוהיך ציון שבחי ירושלים את אדוני אלוהיך ציון. מי שזכה בהעלאת האיברים למזבח מקטיר את צולת מנחת הנסכים ואת החביתין ומברך מנסך את היין.
בשעת הניסוך הממונה עומד על קרן המזבח עם סודרים ומנופף בהם כדי להודיע ללוויים להתחיל לשיר. תכף נראה את הממונה. זה ניסוך היין. זה הסימן להתחיל בשיר של יום. שני כהנים עומדים על שולחן החלבים ותוקים תרועה, תקיעה, תרועה. הממונה בן ארזה מקיש בצלצל, והלוויים שרים שיר של יום עם כלי נגינה. חיזה בריחי שעריך, כי חיזה בריחי בקרבך. הלוויים היו שרים שיר של יום עם כלי הנגינה, היו תוקים תקיעה, תרועה ותקיעה, ואחרי כל שליש של השיר, השיר היה מחולק לשלושה חלקים, אחרי כל חלק הייתה תקיעה, תרועה ותקיעה והשתחוויה, ואז הם היו שרים. אנחנו כאן נדמה את זה, את השיר, אנחנו לא נשיר את השיר של היום, אלא שיר של חנוכה, מזמור שיר חנוכת הבית. קודם כל, תקיעה. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. מזמור שיר חנוכת, מזמור שיר חנוכת, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארום ממך השם כי דיליתני, ארום ממך השם כי דיליתני, ולא הבית לדוד. מזמור שיר חנוכת, מזמור שיר חנוכת, הבית לדוד. ארום ממך השם כי דיליתני, ארום ממך השם כי דיליתני, ולא שימחת, ולא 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 שימחת, או שימחת אוי ואילי, ולא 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 שימחת, ולא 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 שימחת, שיבתי לך. Thank you.
שהשקיעו במאמץ, שהבינו אותו לעומק, וכאלה שמלווים אותנו לאורך כל הזמן. אני רוצה לבקש לכבד את חברי תאומי הרב שמשון אלבוים, שבלעדיו לא יכול להתקיים שום אירוע ושום דבר. הרב שמשון, בוא תדליק נר חנוכה ראשון, בבקשה. הוא הלך? שמשון, בוא, אתה כרגיל, אתה תקבל נר שלישי. טוב, הרב אהרון יצחק שטרן, הרב הר ציון, שקם היום מישיבה על אמו, טריח את עצמו לכאן, שהוא יוצק ומחבר את כל המזרוחניקים אל מנורת הזהב, אל הגולה, אל השמן הטהור, ובאמת המקדש עושה את כל ישראל חברים. הרב אהרון יצחק שטרן, בבקשה. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, ראשי תיבות שלמה שבנה את הבית הראשון. שלמה זה גם בורא עולם, מלך שהשלום שלו, אבל יש באמצע את האות ח' שמרמזת על שמונת ימי המילואים, שמונת ימי חנוכה שלנו גם כן, ואין מילתא דלא רמיז באורייתא. כמה נפלא שהיום זאת חנוכה, נר שמיני של חנוכה. אנחנו כאן עם מזבח חדש שמתרגלים את עבודת הקורבנות לבית המקדש, שאנחנו כה מייחלים שיפתחו השערים ונוכל להקריב. דברי הגאון מווילנה שאמר שלא היו מקריבים קורבן התמיד אחד בהר הבית. כל מה שנותר זה לומר את תפילת דוד מלכה משיחה, קומה אדוני למנוחתך, אתה ואהרון עוזרך, כהניך יקדשו צדק וחסידיך ירננו, ברצון שנזכה בקרוב ממש לבעבור דוד עבדך, אל תשב בני משיחיך. דוד מלך ישראל חי בכם.
But, you know, my heart just goes out to all these people, and my heart is heavy. Because they put a lamb on the altar. Yeah, they put a lamb leg and some bread and some other offerings. Yeah. Someone was saying this is for the third temple, right? They've got everything ready. Yeah. A guy was translating what this other guy was saying while he was up on stage. He was talking about that all the pieces are ready to go in terms of, yeah, I don't know if that means like the actual building or the decoration and the things inside the temple, but apparently they're really taking steps forward on this. It's going to start happening really quickly, very quickly. Because this altar is consecrated now. Lord, have mercy, be with us. Seems like this the signs of the times, you know? We're living in it. We are in it. And, you know, even as they were up there, something that really stuck out to me that he said is, you know, we're going to start moving forward in days. He didn't say weeks, he didn't say months, he didn't say years. And, yeah, I think he's saying it's going to start happening very quickly. Rapido. Very quickly. אישי ישראל לא יעלו לפני המזבח אלא כמו שאמר הקדוש ברוך הוא לדוד המלך קום תבנה מזבח. We thought it was fake news. לעולה לישראל. We thought it was fake news. We didn't realize this was really going to happen. Yeah. Feels surreal. בנוי לחסד ולהקרבה. אבל ההקרבה take the lamb leg, carry it up there. It was just like, what? Is this genuine? This is what I felt in my spirit. There's a lot of heaviness in my heart, but also a lot of anticipation, because this needed to happen. This is a precursor of what is going to happen and what needs to happen for the word of the Lord to be fulfilled. And this only means that we're inching closer to the return of our King. Amen. So, yeah. That's what we have to remember. He is coming. He's coming quickly. Very quickly. Yeah. We could all look down at our knees and realize that every single one of them are going to bow. Yes. Every knee will bow. בעזרת השם, מוסיף והולך, Amen. כמו שאנחנו רואים, מדליקים את החנוכיה, ובעקבות שלח אורך ועמיתך, הם הינחוני, יביאוני, yeah. אל הר קודשך ואל משכנותיך, נלך בעקבות החנוכיה אל המנורה, Maybe בעקבות המזבח הזה, אל המזבח ובית המקדש, ואני פונה בזאת לכל נערי ישראל, כל עם ישראל, להירתם. אנחנו בתהליך של גאולה, אחרי 2,000 שנות גלות רואים פה מזבח, זה ימות המשיח, צריך שיהיה פה מיליונים של יהודים שאיתנו, כל אחד כמו נרות חנוכה, מוסיף והולך, ידליק חבר, שידליק חבר, שידליק חבר, עד שנזכה בקרוב, עוד בפסח הזה, בעזרת השם להתאחד בברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, בהקרבת המזבח, בהקרבת פסח, והתקיים בנו הברכה, יברכך השם מציון, וראה בטוב ירושלים, יפתח ברכה לכל עם ישראל ולכל האנושות. אני רוצה להזמין את היהודי שעושה לנו את כל התעמולה, את עבודת הפרסום בעולם של הסנהדרין, של המזבח. Okay, so hopefully you can hear me, but it's a little bit loud, but apparently they're going to take this altar onto this truck to move it, because they say now it's consecrated. It's got a red line that's been drawn around the outside of the altar, a red line which apparently is to do with sacrifice, and they did put a dead sheep, I think it was, on the fire. They did a whole ritual with the Sanhedrin. There's like, I don't know how many, but maybe 8 people dressed in white that I think constitutes the Sanhedrin. So the new Sanhedrin, as they say. So it's all going on here, you know. It's signs of the times. Pretty interesting.
it's not that close to the Temple Mount. It's kind of close. I guess it's the closest they dare go, because it could trigger some stuff, you know, with people of other religions. I don't know. So they've got like the showbread altar, the gold one. They've got the altar here, and they've got a incense burning one, a gold one in the middle, and that's got one of those flowers on it, six pointed flower, I think, which I've seen before. Not sure, you know, about that really. Shalom. So we've got a few believers here, a few Christians here that you know, are aware of what's going on and how bad it is. You know, it's the blasphemy of sacrificing again of the lamb, and you know, and what this is all leading towards, the abomination potentially in the third temple. So there's a few believers here, Christian journalists, and so like from 70 to now, there really hasn't been any offering. This is the first offering since 70 AD. ובזה אנחנו מסיימים את האירוע, ואנחנו מודים לכל הנוכחים, להתראות בקרוב. רגע. תודה רבה ליוזם ובונה המזבח. He said, it's a little loud here, I don't know if you can hear me. It's, I think he said something. He said it's the first one since 70 AD. That's what I asked him, I didn't get a clear answer, but he said that this is like, so this coming year, 2019, this is going to be like a regular thing. Yeah, he said this sacrifice opens the way to others, but it's the first one since 70 AD. He didn't want to be filmed though. Yeah. this is surreal, isn't it? This is I know, I know, I can't believe. Honestly, I wish they would stop shouting on the microphone so we could speak easier. תודה רבה לנשיאי גואטמלה וקוסטה ריקה. He's talking about the nations that came here, Costa Rica, Guatemala. There was a representative from Guatemala here, the government. I need to put this somewhere that's not going to get stolen. רשות העתיקות, רשות הטבע והגנים, החברה לפיתוח מזרח ירושלים, לנתי אלבר וסילייב שהסריטו והעבירו את האירוע על הרשת, לנתי לקס. The lady from California, from our group, is here. תודה רבה. Nice to meet you. ואחרונים חביבים, שיא הפקות, בניהול של הרב מוטי קליין. Unbelievable, isn't it? הפקת אירוע כזה מיוחד. כעת, קבלת עול מלכות שמיים. Can't believe it's actually happening, you know? I know. For the acceptance of the Ark of God, please stand up. לקבלת מלכות שמיים, כולם לעמוד, בבקשה. לחזור אחריי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. Oh, this is the rabbi. Adonai, hu Elohim, Adonai, hu Elohim. Do you want to say a couple of words on camera before you go? Sure. When this Adonai, really hu Elohim, Adonai, hu Elohim. Adonai melech, Adonai malach, Adonai imeloch leolam ha'waed. Anna Adonai hoshiana.
Anadonai Hoshiana. Anadonai Atzlihana. Anadonai Atzlihana. See, they blew the silver trumpet, which Jacob Presh was saying is a sign of tribulation, and now the ram's horn, which Jacob Presh said is a sign of God's wrath. In the book of Revelation, two different trumpets. Meet you. I'm David. Yeah, maybe we'll see you. Yeah, to Guatemala. Lovely, lovely. Great. Do you want to come this way a second? Yeah, just might have to speak up. Okay, but what's going on here? Well, we've been here for the dedication of the altar, the new temple by the Temple Institute Sanhedrin, and finishing up the Hanukkah celebration. Dr. Anthony Harper here with Intermountain Christian News, making a difference. We're reporting the truth about what's really going on. Just to remind everyone that Yeshua is the final sacrifice. Amen. And there's no need for any other sacrifice. Amen. And the body is the temple of God. Amen. The Holy Spirit dwells in the body of the temple, the new temple of God, and the effort of man will not bring peace. Yeah. Only Yeshua can bring peace. Let it be Yeshua, come quickly. Amen. Yeshua says if you do not believe in who he says he is, he will die in your sins. People that do not trust in Yeshua will die in their sins. Yeshua gave himself for people so that they would not die eternally. Trusting in Yeshua to save us from our sins is the only way of salvation. Let it be. You think the hour is late? Oh, the hour is late. The time is short for us to repent of our sins, trust in Yeshua as the Holy One of Israel, Messiah. Amen. Yeah. Amen. Thank you. Thank you. Actually, this got a car.
Thank you. All right. See ya. I'm going to start heading out, man. Okay. Thanks, guys, for watching the live stream. I'm going to head out. Yeah, awesome.